שלי. המשפחה שלי. התקשרת מעזה, אמרת לי זאת השנה הזוגית שלך. אני זוג, אתה לא פה. אמרתי לך איך אני אתקשר אליך ביום הולדת, אין לי מספר. שבוע הבא יום הולדת. אמרת לי אל תדאגי, חיים שלי נרקוק ביחד, היום הולדת נרקוק ביחד. אתה לא פה. Oh Palestine, your people live in fear. We demand your emancipation from the